כן, כן, קצת מדבר אלינו. אנחנו כאן לעשות סרטון לספאק. תקשיב, מתי היה הצפש בכלל? בשבת. בשבת, זה? כן. באיזה תאריך? מה, אני לא יודע. רביעי לשני, מה אתה טועה? רביעי השני? רביעי השני. קיצר, אנחנו צריכים לעשות סרטון. לא מסיים, לא מסיים, אני יכול, לא מסיים. צריכים לעשות סרטון. אוקיי. יש לכם רעיון? אולי... יש לי רעיון. יש לך רעיון? נכון? בוא ליום צפש! בוא ליום צפש! בוא ליום צפש! זה לא טוב. זה לא טוב. יש עוד רעיון? יש לי יש לי רעיון. מה? חבר'ה, די לריב! מה אתה רוצה? יש יום צפש ברביעי לשני! אז מה? אז בוא ליום צפש! בוא ליום צפש! זה גם לא טוב, חבר'ה. למה? אני אומר בוא נעשה... יש לך רעיון אחר? לא, יש לך רעיון? יש לי רעיון! טם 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 טרדה טם טם טרדה טם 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 טרדה טם טם אז תבוא ליום צפש ברביעי לשני! זה גם לא עובד, נו. לא, זה לא טוב, זה רעיון לא טוב. תשמעו, זה משתפר, אבל צריך עוד טיפה. יש למישהו רעיון? יש למישהו רעיון? יש לי רעיון! יש לך רעיון? יש לי רעיון! יומני היקר שלום. היום בשיחת השכפ"ג הודיעו לנו על יום צפש הגדול, כמה שאני מתרגש. ביום שבת הרביעי לשני יהיה צחוקים, בלגן והרבה ניקיון, וכמובן איך אפשר בלי ערכים. חשבתי לעשות סרטון יפה, אבל אין לי רעיון, אז אולי... בוא ליום צפש, בוא ליום צפש, בוא ליום צפש. לא, זה גם לא טוב. זה לא טוב? איזמי, יש לך רעיון אחר? יש לי רעיון. בוא ליום צפש! בוא ליום צפש! בוא ליום צפש! זה גם לא עובד, נו. לא, זה לא טוב, זה רעיון לא טוב. תשמעו, זה משתפר, אבל צריך עוד טיפה. יש למישהו רעיון? יש למישהו רעיון? יש לי רעיון! יש לך רעיון? יש לי רעיון! טוב, תקשיבו, לא מצאנו רעיון טוב, אבל כולכם יום שבת, הרביעי לשני, בשעה 10 בבוקר, בשבט, יש יום צפש משוגע! יום צפש! יום צפש! יום צפש!